בוקר טוב לכולם. שולי מלחם. הנה, וואי. חבר'ה, אני מקווה, יש לנו טיול של 100 קילומטר. מיכה, כפרה, 40-50, לא יותר, אני לא רוצה לחמם אותו. ונשים את הקידו, טיול של 100 קילומטר. מה אתם אומרים? יעשה 100 קילומטר או לא? בוא, מיכה, אני מסיים מסלול או לא? מה נראה לך? אתה? כן, לא, לא, לא. יאללה, בואו נראה. אני גם אומר שכן. הרמזוז דרים טיפה את הקדימה, לא הרבה. אוקיי. יאללה, עוד צד. זהו, מיכה, זהו. תודה חברים, בשביל זה יש חברים. מה היית עושה בלעדינו? רימה, עוברים לשמה. תירשמו לערוץ, יהיה עוד הרבה כלים, תבינו כמה שיותר שומעים, כמה יותר קל להגיד לי כלים. ובסופו של דבר כל זה עולה כסף, אתם יודעים. אני לא מרבה כסף היום. איזה יופי. מה זה, דודי, בעצם? לא יודע מה הם נקלים. כן, נו. קלוט מאיפה זה בא, דודי. תראו איזה מלא.
אפילו עוד כל מי. וואלה, מי עשה את זה עם קידו? תגידו, מי? מי? מי בחייתו? מי? נכון, נכון, תרשמו, רק דימה. אורן כפרה, תכין מקום לסוללה שלישית, נשמה שלי. כן. כן. ארבע על ארבע. ארבע על ארבע? אילו כוח. אילו כוח? אילו כוח. עדיף. כן. יאללה. אילו כוח. לא נעלות. נעלות תינתק. אוקיי, ועל הכפתור. מה, לעלות? בגלל המומנט הגבוה שיש לו מההתחלה, אם אתה בא בגז גדול ואז טיפה מוריד אבל ממשיך בגז קבוע, בזה ספציפי. איך שעשיתי, בסדר? בלי נעלות, אף פעם אל תפעיל, נעלות רק בבוץ.